ועכשיו נושא מעניין, נכון? חקר מערות, מסתבר שיש דבר כזה, ונמצא איתנו סרגי שפצ'ין, אני אומר לך... שיפיצין. איך? זה קצת קשה. זה שם של מערה באוקראינה, מה שאמרת עכשיו. לא. לא, אוקיי. אתה צריך מבטא רוסי כדי להצליח להגיד את השם. נכון, זה נכון. אוקיי, אז קודם כל שלום לך. חוקר מערות, נכון? זה המקצוע, זה הג'וב שלך. זה לא התחביב הג'וב, זה לפחות. תחביב שהפך אוקיי. להיות מקצוע שני שלי. אוקיי, אז תסביר לנו מה זה חוקר מערות. יש חוקר מערות ויש מערן, וחוקר מערות זה בן אדם שמגלה מערה ועושה חקר בתוכה. גם בונה מפה, גם עושה מחקר מה יש, איזה חיות יש במערה, כל מיני דברים. כמה זמן למעשה אתה נמצא בתחום של הספורט האתגרי הזה, אם נקרא לזה? אותו דבר כמו במחשבים, 24 שנים. אתה איש מחשבים, זה המקצוע הראשי. זה המקצוע הראשי. אבל אתה הרבה זמן שם על המערות האלה, נכון? נכון, זה הולך במקביל כל החיים. איזה דברים נדירים או משהו מאוד מיוחד גילית במהלך הספורט הזה? קודם כל מערות עצמאות. כי גם בארץ אנחנו כבר גילינו כמה עשרות מערות שדף אחד לא היה שם. מערות חדשות. מערות חדשות, אוקיי. לגמרי. איך מגלים מערה חדשה? זאת אומרת, אתה הולך ואתה אומר, אופה, הגעתי, יש פה איזה חור, כנראה יש מה, איך אתה משהו מוצא את כזה, כן? צריך שלושה דברים בשביל זה. זה קודם כל לדעת איך מחפשים, זה דבר טכני פחות קריטי. הכי חשוב זה לבן אדם צריך להיות אימון שהוא כן יכול למצוא את זה, ודבר שלישי שדווקא אתה יכול לעשות את זה. ואתם יכולים ככה פשוט להיכנס למערות ולהתחיל לחפור, או שאתם צריכים נכון. איזשהו רישיון מהרשות הגנים, או מה שזה לא יהיה? כן, שאלה קשה, כנראה. זה בעיה הכי גדולה. שאלה קשה. אני חושבת... אנחנו ממש רוצים לעזור למדינה. אנחנו רואים קצת תמונות אגב. מסוכן העניין הזה, נכון? הנה ירידה מסוכן למערה. זה כן. מסוכן מאוד. מסוכן למה? תסביר את סוגי הסכנה שקיימים בכניסה הזאת למערות מהסוג הזה. זה גם סכנת מפולת, זה גם סכנת שיטפון, זה גם סכנה כללית שנגמר סוללות ולא יהיה אור, וכל מיני דברים כאלה. היה לך מצבים שהרגשת, אני עמוק למטה, הסוללות במצב לא יודע איך אני יוצא מכאן, ואתה מתחיל להרגיש שאין נשימה? עברת סיטואציה כזאת? הייתי בהרבה סיטואציות כאלה. כי אני כל שנה נוסע למסעות. זה נראה כאילו אתה נהנה מזה אפילו, זאת אומרת, נראה אור בעיניים שלך. למה זה אחד מתחומים הכי אתגריים והכי מסוכנים, בגלל זה בן אדם בדרך כלל שמתעסק בזה הוא כבר רגיל למצבים כאלה, והוא דווקא רגוע. הכי חשוב זה להיות רגוע. מה משך הזמן הארוך ביותר שנשארתם ככה מתחת לאדמה? כל שנה זה לפחות שבועיים. שבועיים מתחת לאדמה? שבועיים מתחת לאדמה. שבועיים בתוך מערה מתחת לאדמה? בלי להתרחס, בלי החלפת בגדים, בלי מספיק מזון. איך נערכים לזה, זאת אומרת? זה חלק מהחיים שלנו, זה חלק מכיף שאנחנו מקבלים. זה כיף. אפשר לעשות עליכם תוכנית הישרדות כזאת. שבועיים מתחת לאדמה, כיף. אוקיי, בסדר, כל אחד והכיפים שלו בחיים. אוקיי, עכשיו, אני רואה אני מניח שישראל יש מערות כמו שיש לה, אבל יש מקומות אחרים בעולם עם מערות, איפה מהמדינות שמובילות בתחום הזה של מערות שמעוררות עניין? הכל התחיל מצרפת, ואחר כך בספרד. היום מרכז לחקר מערות זה אוקראינה ורוסיה, שזה אלופי עולם, וברוך השם שזה גם החברים שלנו הכי טובים. אוקיי, אפשר לדבר, אתה אומר, אתה מדבר את השפה שם למטה. אנחנו כמעט כל יום מדברים. כל יום מדברים. עכשיו, איזה סוג של חיות למשל נמצאות במקומות כאלה, בעומק הזה מתחת לאדמה? מה אתם מגלים שם? בארץ הרבה סלמנדרות בצפון, חיות ויפיות. יונים, נטושים וסרטנים, שלדוגמה ברמלה גילו. סרטנים אמרת? סרטנים? ברמלה? ברמלה. אוקיי. במערת איילון. שזה היה גילוי מפתיע? זאת אומרת, למה? כי זה רחוק מהים? 8 סוגי חדשים שלא ידועים לעולם. אוקיי. זה בשיתוף פעולה עם עמוס פרומקין, באוניברסיטת העברית. מה למעשה ההכנות שצריך לעשות לקראת כניסה למערה? קודם כל להגיד לקרבים ולחברים מתי אתם הולכים, לאן אתם הולכים ומתי אתם צריכים לחזור. אם אתם לא חוזרים, אז מיד צריך להתקשר לכוח הצלה לעזור לאנשים. יש איזשהו אוכל מיוחד שאתם לוקחים איתכם, או לא, דברים שצריכים להחזיק מעמד למערות תקופה של בארץ שבועיים? לא צריך אוכל מיוחד, כמובן צריך מים, דווקא למערות מלח, כי זה הרבה הולך מים. אבל הכי חשוב זה אור ובן אדם
מוביל שיש לו ניסיון בתחום מערות. איפה המערות חשוב מאוד. היותר מעניינות בארץ? איפה האזורים שאתה יודע ששם אני אסתובב ויש סיכוי שאני אגלה משהו חדש מעניין? אז יש 4 אזורים בישראל שממש מעניינים. זה קודם כל פקיעין, הר מירון, זה הר חרמון, כן. וזה הר סדום, סדום זה והרי מערות מלח, ירושלים. נכון? אזור של סדום זה מערות מלח בעיקר. כן, מערות רק מלח. מלח. רק מלח, רק מערות מלח. נראה כאילו אתה הולך לאמץ את הספורט הזה, אורי. אני הולך בארץ כמה יש פעמים. יותר מ1,000 מערות. המקסימום שאני יכול לעשות זה לשוחח עם יש האיש מה המקסים הזה. לעשות. יש מה לעשות. טוב, היום בערב, דרך אגב, כתבה, צריך לומר, כאן אצלנו ביומן, שמתעסקת עם התמונות שחלק מהן כבר ראינו, נכון? כאן במהלך הרעיון הזה. היה מעניין, ושיהיה לך שבת שלום. מחר יש מערה שאתה הולך אליה גם באיזשהו? לכולם, כמובן. איפה? בפקיעין. אמרת שצריך להודיע, תודיע לי. אנחנו פחות בשידור. אוקיי. אז זהירות ותודה רבה על תודה רבה לכולם. השיחה הזאת.